ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר, זה הפסוק אולי הכי משמח במגילת אסתר, אבל אתם יודעים על מה הוא נאמר? על הרגע הזה שבו יהודים קיבלו זכות להיקהל ולעמוד על נפשם, ובמילים שלנו, להתגייס לצבא עצמאי ולהילחם באויבים. מסתבר שכל סיפור המגילה, אסתר שמגיעה לפני המלך, תענית אסתר, תליית המן, הכל היה בשביל זה. בשביל לתת לנו את הזכות שלא הייתה לנו במשך אלפי שנות גלות, להילחם בכוח עצמנו עם האויבים שלנו. אז נכון, את החגיגות המלאות אנחנו דוחים לפורים, לי"ד ט"ו אדר, שם אנחנו כבר ניצחנו את האויבים. אבל עדיין הרבה פסוקי גאולה, הרבה פסוקי שמחה יהיו על הזכות הזאת שלא הייתה מובנת מאליה, שיהודים יכולים להילחם בעצמם עם אויביהם. גם היום אנחנו נמצאים במלחמה קשה שמחיריה כואבים. יש לנו עדיין חטופים, חיילים נופלים, הניצחון המלא עוד רחוק מן העין. ועדיין צריך לזכור שזו זכות שלא הייתה לנו במשך אלפי שנים. גיוס לצבא זו לא חובה, זו זכות, ואולי רק בשביל זה שווה